ערב שבת שלום, ערב שבת קודש, פרשת uh, תרומה. אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של uh, חמש פרשות, אולי רק uh, מתוכם uh, ארבע שבתות, אבל חמש, שבת, חמש פרשות שכולם עוסקות בענייני uh, בניין המקדש, ובאמצע כמובן את חטא העגל בפרשת כי תישא. לרמב"ן יש הקדמה חשובה לפרשת תרומה, שהיא בעצם הקדמה לכל ענייני בניית המקדש, המשכן, והאמת שגם הקדמה כללית, לענייני קורבנות נקרא את הפתיחה של הרמב״ן שעל היסודות שלה הרמב״ן חוזר כמה פעמים בפירושו לתורה בעיקר בהקדמות לחומשים בהקדמה לספר ויקרא בהקדמה לספר במדבר אבל לא רק אומר הרמב״ן ואני אעיר כמה וכמה הערות על החידושים שיש בדברי הרמב״ן אולי לפני שנקרא את, ה, את ההקדמה נזכיר את הסיום של פרשת משפטים לדעת הרמב״ן. בסוף פרשת משפטים יש פרשה קצת סתומה, פרק האחרון, הפרשה האחרונה בפרשת משפטים, שנחלקו לגביה רש"י והרמב״ם. ואל משה אמר, "עלה אל השם אתה ואהרון עדה ואביהו", ואז יש ברית שמשה רבנו מקריב קורבנות, ואת הדם הוא מחלק לשתיים, חציה הוא זורק על המזבח וחציה הוא זורק על העם, זה נקרא בלשונם של הפרשנים ברית ההגנות נחלקו רש"י והרמב"ן מהי אותה ברית רש"י אומר זה היה לפני מעמד הר סיני אבל הרמב"ן אומר לו זה אחרי מעמד הר סיני בעצם מעמד הר סיני הוא מחולק לשני שלבים לשתי בריתות ברית אחת היא מעמד הר סיני ואחריה במעמד הר סיני נאמרו עשרת הדיברות ואחרי מעמד הר סיני נאמרה פרשת משפטים ועל פרשת משפטים נכרתה ברית והברית שנחרטה על פרשת משפטים היא אותה ברית ההגנות ובמכלול הזה דיברנו על זה שבוע שעבר למה צריך שני חלקים מעמד הר סיני וברית ההגנות אבל במכלול כולו בעצם היא כריתת הברית הגדולה של מעמד הר סיני שהיא מחולקת לשני חלקים והיא מסתיימת בסוף פרשת משפטים. אומר הרמב"ן כאשר דיבר השם עם ישראל פנים בפנים בעשרת הדיברות שזה מעמד הר סיני וציווה אותם על ידי משה קצת מצוות שהם כמו אבות למצוותיה של תורה, שזה פרשת משפטים. כאשר הנהיגו רבותינו עם הגרים שבאים להתייהד. הגרות, כתוב בגמרא במסראת יבמות, שאדם שבא להת... להתגייר, אז מודיעין אותו מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות. אומר רמב"ן בעצם פרשת משפטים, זה אותה מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות, שעל פי ההלכה צריך להודיע. את הגרים לפני שהם באים להתגייר ולכן גם עם ישראל בעצם מתגייר הגרות נגמרת בסופה של פרשת משפטים וישראל קיבלו עליהם לעשות כל מה שיצווה על, על ידו של משה וחרתי מהם ברית על זה מעתה הנה הם לא לעם והוא להם לאלוהים כאשר התנא עמהם מתחילה ועתיים שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי ויתמלי סגולה ואמר ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש הנה הם קדושים ראויים שיהיה בהם מקדש להשרות שכינתו ביניהם. זאת אומרת, מתי עם ישראל התקדש בקדושת ישראל? אנחנו אומרים, כל מצווה שאנחנו מקיימים אשר קידשנו במצוותיו, או מצווה של כהנים אשר קידשנו בקדושתו של אהרון. יש בנו קדושה. מתי חלה אותה קדושה? מרגע שנגמר הגיור הכללי של עם ישראל. מתי נגמר הגיור הכללי של עם ישראל? בסוף פרשת משפטים. ברגע שעם ישראל הוא קדוש, ראויה לחול, הוא ראוי להשראת שכינה, אם הוא ראוי להשראת שכינה, מיד אפשר להתחיל בשלב הבא שהוא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כפי שנראה להלן בדבריו של הרמב״ן. בעצם הרמב״ן כאן שוב חולק על רש״י, רש״י ידוע מאוד בפרשת כי תישא, אומר שפרשת תרומה ותצווה גם הם שלא כסדר נאמרו, כי למעשה משה רבנו עלה להר סיני, בחג השבועות בו בסיוון והוא ירד בי"ז בתמוז ואז נשברו הלוחות ורק בעקבות שבירת הלוחות נאמרה הפרשה של, של וזאת התרומה שתיקחו מאיתם המצווה לבנות את המקדש כך רש"י כותב בפרשת כי תישא אין מוקדם ומאוחר בתורה מעשה העגל קודם לציווי מלאכת המשכן ימים רבים כך כותב רש"י, נראה בעזרת השם את הדברים בפרשת כי תישא. הרמב"ן כמובן לשיטתו, יש ויש מוקדם ומאוחר בתורה, ולכן הציווי על מלאכת המשכן הוא הדבר הראשון שצריך להינתן למשה רבנו כאשר הוא עולה להר סיני. אחר כך יהיה את אה, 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 חטא העגל. אז זאת נקודה ראשונה בהקדמה. עכשיו אומר הרמב"ן, ולכן ציווה תחילה, הדבר הראשון זה דבר המשכן שיהיה לו בית בתוכם מקודש לשמו ושם ידבר עם משה ויצווה את בני ישראל אז מהי מטרת המקדש מטרת המקדש שיהיה לו בית בתוכם בינתיים זה מושג כמובן עמום ביותר מה הכוונה שיהיה לקדוש ברוך הוא בית נראה עד כמה שאפשר להבין את הדברים מתוך תורתו של הרמב״ן ושם ידבר עם משה ויצווה את בני ישראל תכלית המשכן זה שיהיה מקום לקדוש ברוך הוא לדבר עם משה רבנו, ואחרי שמשה רבנו אה, הולך לעולמו, מה תכלית המשכן? נראה עוד מעט. והנה עיקר החפץ במשכן, מהו תכלית המשכן? תכלית המשכן, מה הנקודה המרכזית במשכן? עיקר החפץ, עיקר הרצון, כלומר במשכן, הוא מקום מנוחת השכינה שהוא הארון. הארון, מהו הכלי המרכזי במקדש? הכלי המרכזי במקדש הוא הארון, כך, אה, כך אומר הרמב"ן. זה נשמע לנו פשוט, ועוד מעט, נראה למה לדעת הרמב"ן, הארון הוא הכלי המרכזי, אבל לפני שנראה את המשך פירושו של הרמב"ן בפרשה שלנו, אני רוצה לראות שדבריו של הרמב"ן הם לא כל כך פשוטים. נראה לי שהשאלה הזאת, האם, מהו הכלי המרכזי במקדש, האם הכלי המרכזי במקדש הוא הארון, או הכלי המרכזי במקדש הוא דווקא המזבח. נראה, זאת אומרת, יש פה שתי, שתי שני דרכים להתבונן על... על המקדש או על המשכן, האם הלב שלו הוא בארון או הלב שלו הוא במזבח. נראה שזו מחלוקת בין הרמב״ם לבין, לבין הרמב״ן. אני אקרא אולי כמה נקודות ברמב״ם. הרמב״ם בספר המצוות, מצוות עשה כ״ו כותב ככה: המצווה העשרים היא שציוונו לבנות בית עבודה, בו תהיה ההקרבה והבערת האש תמיד, ואליו יהיה ההליכה והעלייה לרגל והקיבוץ בכל שנה והוא אומרו יתעלה ועשו לי מקדש אז ברור ברמב״ם ש... שעיקר התכלית המקדש זה ההקרבה לא עצם המציאות של הארון אלא הקרבה גם בהמשך כשהרמב״ם מונה הרי הרמב״ם מונה בתוך המצווה הגדולה של לבנות את המשכן הרמב״ם מונה את כל פרטי המשכן, הרמב״ם לא מונה מצווה לבנות משכן ומצווה לבנות ארון ומצווה לעשות ארון ושולחן ומזבח ומנורה אלא יש מצווה לעשות מקדש והמצווה הזאת כוללת בתוכה הרבה פרטים ומה מזכיר הרמב״ם? מה נקרא את לשונו? הוא כבר ביארנו שזה הכלל הוא כולל חלקים, כן? המצווה הגדולה לבנות מקדש או משכן יש בתוך המצווה הזאת הרבה חלקים למצווה, מה החלקים? שהמנורה והשולחן והמזבח וזולתם כולם הם מחלקי המקדש. בעצם אפשר להגיד שיש ארבעה כלים מרכזיים במקדש. המזבח החיצוני, מזבח הנחושת שעליו מקריבים קורבנות, המזבח הפנימי, מזבח הקטורת, השולחן, לחם הפנים, והמנורה שהיא, אה, המנורה שמדליקים עליה נרות, והארון, סליחה, חמישה כלים מרכזיים. מתוכם, כמה כלים מונה הרמב״ם? הרמב״ם מונה שלושה. מזבחות או ארבעה מזבחות, שתי מזבחות ושולחן ומנורה. מה הרמב״ם לא מנה? הרמב״ם לא מנה ארון. עכשיו הנקודה הזאת היא עקבית ברמב״ם. ברמב״ם בהלכות בית הבחירה, הרמב״ם כותב הלכות איך בונים את השולחן ואיך עושים אה, אה, מנורה ואיך בונים מזבח ומה המידות של המזבח ומה המידות של מזבח הקטורת וכולי. הלכות על כל הכלים שיש אה, אה, במקדש. הרמב״ם לא מזכיר במילה אחת, למיטב זיכרוני, את הארון. ודאי שאין הלכות ברמב״ם איך עושים ארון, אבל בכלל הארון לא מוזכר בהלכות בית הבחירה. והסיבה היא מאוד פשוטה. איזה מצווה יש בארון? מה צריך לעשות עם הארון? כלום. הארון נמצא שם. אבל לא עובדים עבודה בארון. אין עבודות שנעשים על הארון. יש בהלכות עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, מזים פעם אחת על הארון, אבל הוא לא כלי שעובדים בו. הרמב״ם לא מזכיר בשום מקום מצווה לעשות ארון. זאת אומרת, הארון היה אירוע חד פעמי כדי לשים בו את הלוחות, אבל משם ואילך אין בו שום מצווה. כך שיטת הרמב״ם, אז מה הלב של המקדש לדעת הרמב״ם? המזבח. לעומת זאת, הרמב״ן מונה את הארון כלב המקדש. הרמב״ן חוזר על הנקודה הזאת. גם כן בספר המצוות, יש בספר המצוות לרמב״ם, הרמב״ם מונה מצוות עשה אה, ל"ג אה, לעשות, אה, כן, נקרא את לשונו של הרמב״ם, הרמב״ם מונה במצוות עשה ל"ג, מהמצווה ה-33 שנצטוו הכוהנים ללבוש בגדים לגדולה וכבוד. בגדי הכוהנים אה, נמנים כמצווה אה, ברמב״ם, והרמב״ם אומר לא, מה פתאום, בגדי הכוהנים הם לא מצווה, יש מצווה לעבוד עבודה, אחד מתנאי העבודה במקדש, הם ללבוש בגדי כהונה, אבל בגדי הכהונה בעצמם הם לא מצווה. אומר הרמב"ן, אתם יודעים, צריך להגיע לתרי"ג מצוות. אז אם הרמב"ן מוריד מצווה, הוא צריך להוסיף מצווה אחרת. אז מה הוסיף הרמב"ן במקום המצווה אה, אה, לעשות בגדי כהונה? כותב הרמב"ן, ולכן, הרמב״ן סליחה, ולכן אצלי עשיית הארון והכפורת לשום שם עדות, תימנה מצווה בפני עצמה. זאת אומרת לרמב״ם יש שתי מצוות, מצווה לבנות מקדש, שבתוך המצווה הזאת יש מצווה לעשות כלי מקדש, חוץ מהארון שהוא בכלל לא מצווה, ויש עוד מצווה אחרת, לעשות בגדי כהונה, זה אלו שתי המצוות ברמב״ם, איזה שתי מצוות יש ברמב״ם, מצווה לבנות מקדש ומצווה לעשות ארון, מצווה, מצווה ל לבנות או לעשות ארון, זו מצווה בפני עצמה, למה ארון הוא מצווה בפני עצמה? והמנורה היא לא מצווה בפני עצמה, אז אני אקרא את לשונו של הרמב"ן בהשגות שלו לספר המצוות על הרמב"ם. אומר הרמב"ן, כן, והנה מכל מקום היא מצווה מיוחדת בפני עצמה, אינה הכשר מצווה אחרת כמנורה והמזבחות והשולחן. מה שהרמב״ם רואה בו החיסרון של הארון, הרמב״ן רואה בו היתרון. בעצם, במה שונה הארון מכל הכלים שבמקדש? כל הכלים שבמקדש, יש בהם מצוות, מקיימים בהם, עובדים בהם עבודה, מדליקים נרות, שמים את לחם הפנים, מקריבים קורבנות, מקטירים קטורת, יש מצוות שנעשות בכלים. לעומת זאת, בארון אין שום מצווה שנעשית. אומר הרמב״ם, נכון, כי הארון הוא לא מצווה, הוא פחות מצווה מכל הכלים. והרמב״ם אומר בדיוק ההפך. כל הכלים האחרים, אין להם מהות בפני עצמם. הם רק הכשר לעבודה. יש מצווה להדליק נרות, טוב, כדי להדליק נרות צריך מנורה. יש מצווה להקטיר קטורת, צריך מזבח, וכן על זה הדרך. בארון אין שום מצווה. מה המצווה בארון? עצם קיומו של הארון הוא התכלית והוא המצווה. אז נסכם, יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן, איפה למצוא את הלב של בית המקדש. האם הלב של בית המקדש נמצא בארון? או הלב של בית המקדש נמצא במזבח, וראינו שזה נוגע לאופן שבו מונים את המצוות, והאם בכלל יש מצווה בארון, לדעת הרמב״ם אין מצווה בארון. עכשיו אנחנו נמשיך את ההקדמה של הרמב״ן, ונחזור להבין גם את מהותו של המשכן לשיטתו של הרמב״ם ולשיטתו של הרמב״ן. כותב הרמב״ן, אני מדלג טיפה, וסוד המשכן, שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני, שוכן עליו בנסתר. וכמו, טוב, לפני שנמשיך לראיות שלו, אומר רמב"ן, אתה יודע מה תכלית המשכן? היה אירוע חד פעמי של מעמד הר סיני. האירוע החד פעמי הגדול הזה של מעמד הר סיני, הוא לא אירוע חד פעמי, הוא אירוע חד פעמי בפומביות שלו, בנגלות שלו, אבל הוא אירוע תמידי, ב, אה, אה, הוא אירוע תמידי. באופן נסתר, אותו, אותה הופעה אלוקית שהייתה במעמד הר סיני, היא קבועה. במשכן היא תמידית במשכן כן סוד המשכן הוא שהיא הכבוד אשר שכן על הר סיני שוכן עליו שוכן בתוך המקדש בנסתר וכמו שנאמר שם עכשיו הרמב״ן מביא כמה מילים מנחות וישכון כבוד השם על הר סיני וכתיב הנראהנו השם אלוהינו את כבודו מה היה במש... במעמד הר סיני הכבוד גם, במ... גם במקדש מה כתוב וכן כתוב במשכן וכבוד השם מלא את המשכן והזכיר במשכן, והזכיר במשכן שתי פעמ, שני פעמים וכבוד השם מלא את המשכן. זה מושג, מושג של כבוד. השכינה, הכבוד, המלכות האלוקית היא זו שמופיעה במעמד הר סיני והיא זו שנמצאת בדרך קבע, נוכחת בדרך קבע אה, במקדש. וממשיך הרמב"ן ואומר, ובו משה היה אליו הדיבור אשר נדבר לו בהר סיני, אותו קול שדיבר עם משה רבנו או שדיבר עם כלל ישראל במעמד הר סיני, זה הכל שהיה מדבר עם משה רבנו וזה מקור הנבואה בכל הדורות אה, אה, ב, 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 במקדש. וכמו שאמר במתן תורה מן השמים, השמיעך את קולו. דיברנו על המושג הקול של הקדוש ברוך הוא. מידת המלכות היא ההופעה האלוקית שנוכחת בעולם הזה, זה הכל. <coughs> והשמיעך את קולו ליסריך וגם ב... מקדש כתוב, וישמע את הקול מדבר אליו אה, אה, מעל הכפורת. ועוד משווה הרמב"ן את האש שהייתה במעמד הר סיני עם הכרובים, שהכרובים גם הם מזהב שגם הוא מסמל את, ה, מסמל את האש. והמסתכל יפה, בכתובים הנאמרים במתן תורה ומבין מה שכתבנו בהם, יבין סוד המשכן ובית המקדש, ויוכל להתבונן בו ממה שאמר שלמה בחוכמתו, השם אלוהי ישראל, כמו שאמר בהר סיני, ויראו את אלוהי ישראל. המושג הזה, אלוהי ישראל, הוא מושג ייחודי, אומר הרמב"ן, למעמד הר סיני ולכבוד האלוקי שמופיע, אה, מופיע במקדש. והוסיף שם לפרש השם, טוב, אני לא, לא אכנס כאן. ואז, אז נס, נ, נסכם בש, את הש, את הדברים של הרמב"ן בשלב הזה. מעמד הר סיני לא היה אירוע חד פעמי. התכלית של המקדש היא להעביר את ה... הופעה אלוקית העצומה שהייתה במעמד הר סיני, להיות דבר נוכח וקבוע בחיים של עם ישראל, שהוא מקור ההשראה של משה רבנו, מקור הדיבור של משה רבנו, ומקור הנבואה לנביאים בכל הדורות. זה מה שהרמב"ן אומר בשלב הזה. אבל אחר כך, אומר הרמב"ן אפילו דברים יותר משמעותיים, ואני חושב שהם ממש פשטי המקראות. עוד לפני שנראה את הדברים של הרמב"ן, מהו הארון? יש דבר שנקרא כיסא הכבוד. מה זה כיסא הכבוד? זה מוצג מופשט, כיסא הכבוד. אבל האמת היא שהפשטות הפשוטה הוא, היא שהכיסא, או הארון הוא בעצם הכיסא כביכול של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. ישעיהו הנביא נכנס במראה הנבואה לבית המקדש, ומה הוא רואה שם? והראה את השם יושב על כיסא. רם ונישא ושולב מלאים את ההיכל. מהו <coughs> אותו כיסא? כשיחזקאל רואה את מעשה המרכבה, הוא רואה שם כרובים. אז אנחנו מבינים שהכרובים, אפילו הצורה שלהם, הצורה שלהם היא מין צורה שהכרובים פורסים כנפיים ויוצרים איזה צורה של, של כיסא מלכות. כן? כיסא המלכות, כיסא הכבוד, זה בעצם מה שמסמל את כיסא הכבוד, זה אהרון. והרמב"ן, אומר את הדברים האלה באופן מפורש. הרמב"ן בהמשך הפרק, בפסוק כ"א, כתוב ככה, בסיום, הפר... בסיום הפרשה של אהרון, כתוב, ונתת את הכפורת על האהרון מלמעלה, ואל האהרון תיתן את העדות אשר אתן אליך. הפסוק הזה קשה מאוד. מה זאת אומרת, ונתת את הכפורת אל האהרון מלמעלה, ואל האהרון תיתן את העדות אשר אתן אליך. קודם שמים את ה... את העדות, הלוחות נמצאים, בואו נסביר קודם כל, מה זה ארון? הארון זה, ארון הוא בעצם קופסה, מעל הקופסה יש כפורת, מה זה כפורת? הכפורת היא כיסוי, ועל הכפורת יש קרובים. מה מונח בתוך הארון, בתוך הארגז הזה? כל מה שמונח שם על פי הפשט, זה אה, העדות. כלומר, עשרת, עשרת הדיברות, לוחות הברית. הגמרא במסעות בבא בתרא אומרת, שהיה שם גם אה, עוד כמה דברים, בעיקר ספר תורה, אבל על פי הפשט כל מה שיש שם זה... לוחות הברית. מה כתוב בפסוק? ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, לכסות את הארון, לסגור אותו, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. הסדר? לא נכון. היה צריך להיות הפוך. אז הרמב"ן פה מתפלמס עם רש"י, אבל המש... ב... כותב הרמב"ן ככה, אבל פירושו, מה פירוש הפסוק? כי בעבור שיצווה בקרובים, להיותם פורסי כנפיים למעלה, ולא אמר למה יעשם כלל. כל הכלים, אפשר להבין אותם. למה יש ארון? למה יש מנורה? להדליק. למה יש שולחן? לשים עליו לחם. למה יש מזבח? להקריב עליו קורבנות וכן הלאה. למה יש קרובים? מה התפקיד שלהם? כדי להסביר לנו את תפקיד הקרובים, התורה מסבירה, ונתתה את הכפורת על הארון מלמעלה. למה? כי אל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. בגלל שבתוך הארון, יש את לוחות הברית, לכן צריך להיות כפורת, ועל הכפורת צריך להיות כרובים. מסביר הרמב"ן את הדברים. ומה ישמשו במשכן? מה יעשו הכרובים? ולמה יהיו בעניין הזה? לכך אמר אתה ונתת הכפורת עם כרוביו, שהכל דבר אחד, על הארון מלמעלה. כי אל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך, כדי שיהיה לי כיסא כבוד. הארון הוא כיסא הכבוד. כן? בסוף, בסוף איכה כתוב, אתה השם לעולם תשב כיסאך לדור דור, מה הכוונה? למרות שבית המקדש חרב, אין כיסא לקדוש ברוך הוא בעולם הזה, בכל זאת, משהו, מאותה נוכחות אלוקית, מאותו הוד, ריש, הוד קדומים שהיה בקודש הקודשים, משהו עוד נשאר שם. אתה השם לעולם תשב, הקדוש ברוך הוא נשאר שם, למרות ששועלים ילכו בו, בכל זאת. אתה השם לעולם תשב, כי אני אבעד לך שם, ואשכין שכינתי עליהם, ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקירובים בעבור שהוא על ארון העדות, והנה הוא כמרכבה אשר ראה יחזקאל. יש כאן הרבה מאוד מה להעריך, ורוב הדברים שהרמב"ן אומר כאן הם על פי הקבלה, הקבלה מה זה כרובים, ולמה הם פורסק כנפיים למעלה, ולמה הם שניים, ואם נשים לב למבנה של המשכן יש פה כרובים כנגד כרובים, כי יש כרובים על הארון, ויש גם כרובים, ביריעות מלמעלה, אותו דבר כששלמה בנה את בית המקדש השני, הראשון סליחה, הוא עשה כרובים בארון, הוא עשה עוד כרובים, למה צריך להיות שני כרובים אחד מול השני ועוד שני כרובים מעליהם? כל הדברים האלה הרמב"ן מסביר על פי הקבלה, אבל על פי הפשט אומר הרמב"ן, מהו בית המקדש? בית המקדש הוא כיסא הכבוד, זאת התכלית של בית המקדש, אמנם זה פלא גדול, שלמה המלך אומר, האמנם ישב אלוקים על הארץ? האומנם אפשר לבנות בית לקדוש ברוך הוא, אבל איכשהו אנחנו לא יודעים למה, אבל התשובה היא כן. הקדוש ברוך הוא מצמצם את שכינתו ונמצא פה בעולם הזה. מידת המלכות היא הנוכחת, היא, ראינו שהיא המידה שהיא נוכחת במעמד הר סיני, והיא המידה שנכנסת לתוך המציאות שבעולם הזה, ומה מקור הנוכחות האלוהית בעולם הזה? המקדש. אז מה תפקיד המקדש? לפי הרמב״ן, תפקיד המקדש הוא להיות הכור האטומי של הנוכחות האלוקית בעולם הזה. להיות כיסא הכבוד. ולכן, תכלית כל המקדש זה הארון. ברור שתכלית המקדש זה הארון. לעומת זאת, לדעת הרמב״ם, מה תכלית המקדש? תכלית המקדש היא להוציא מבני אדם את, את יצר העבודה זרה. תכלית המקדש היא... לעורר את הרוממות באדם, כך כותב הרמב״ם הרמב אה, במורה נבוכים בחלק, אה, בחלק ג' בפרק, אה, לא, לא זוכר כרגע, נדמה לי בפרק מ"ה אה, נדמה לי, כותב הרמב״ם, זה עניינו של בית המקדש ומצד עבודת האדם. עבודת האדם לשיטת הרמב״ם אכן ממוקדת בקור... בקור... בעבודת הקורבנות, אבל לשיטת הרמב״ן עבודת האדם היא רק שלב בדרך, בשביל ההופעה האלוקית, וההופעה האלוקית היא ממוקדת בארון. יש ביטוי בראשונים, העבודה, כלומר, עבודת האדם בעולם הזה, צורך מי היא? האם היא צורך אדיוט? כמו שהרמב״ם אומר. כלומר, בשביל מה יש מצוות? לא ניתנו המצוות, אלא לצרף בהם את הבריות. אבל המקובלים הראשונים טבעו מונח, שאומר העבודה, צורך גבוה. קשה לנו להבין את זה. אבל כשיהודי מקיים מצווה, הוא לא רק מתקן את נפשו, אלא הוא גם עושה מקום לקדוש ברוך הוא בעולם הזה. תכלית המצוות היא לא אני, אלא תכלית המצוות היא שתהיה נוכחות אלוקית בעולם הזה. אז זה נכון על כל המצוות, אבל ביתר שאת זה נכון על בית המקדש. אז אם תכלית קיום המצוות זה החינוך של האדם, אז צודק הרמב״ם, העיקר זה המזבח. אבל אם תכלית כל המצוות זה הנוכחות האלוקית בעולם הזה, הגרעין, השורש של כל הנוכחות האלוקית בעולם הזה, זה ארון הברית, שהוא, הוא כיסא הכבוד. בהמשך לדברים האלה, נספיק אולי עוד כמה אה, אה, נקודות. על השולחן כתוב, ועשית שולחן עצי שיטים, המעטה עם אורכו ואמר רוחבו, וכולי, וציפית אותו זהב טהור, ועשית לו זר, זהב סביב. למה יש זר לשולחן? אומר רש"י, הרמב"ם מביא את רש"י, סימן לכתר מלכות, שהשולחן שם אושר וגדולה, כמו שאומרים, שולחן מלכים. אנחנו מכירים את דברי רש"י האלה, שלושה כתרים הם כתר תורה, כתר מלכות, כתר כהונה, וכתר מלכות, איפה נמצא כתר מלכות? כתר מלכות נמצא בשולחן, השולחן נמצא בצפון המקדש, ולכן אומרים, אומרת הגמרא בבא בתרא, הרוצה להעשיר יצפין. כלומר, לא ברור בדיוק מה זה, מה הכוונה יצפין, מה מותר להתפלל לצפון, צריך להתפלל לכיוון ירושלים. אז זהו שהוא יצדד קצת את פניו לצפון, או הרעיונות שלו יהיו נתונים כלפי צפון. הרוצה להעשיר יצפין, ששולחן בצפון. אז מקור העושר הוא הצפון, מקור העושר הוא השולחן. <coughs> מה הכוונה כתר מלכות? אז אנחנו מבינים איפה יש, איפה יש אנשים עשירים? אצל המלך, המלך הוא עשיר. זה הכוונה, אבל כמובן שהרמב"ן אה, אה, קופץ על דברי רש"י האלה כמוצא שלל רב. אומר הרמב"ן לשון רש"י, וכן הדבר, שזה סוד השולחן. אם רש"י אמר שהזר של השולחן הוא כתר מלכות, אז מה, מה זה כתר מלכות? לא כתר מלכות, המלך של אנגליה, אלא כתר מלכות, מלכות הקדוש ברוך הוא, מידת המלכות האלוקית. כי ברכת השם, מאת היות העולם לא נברא יש מאין, אבל עולם כמנהגו נוהג. אולי, נ, נ, אני אסביר רגע. <coughs> הרמב"ן בעצם, כשהוא דיבר על אהרון, הוא אמר, מקור ההשראה האלוקית בעולם, מקור הנוכחות האלוקית בעולם, הוא מארון הברית. עכשיו אומר הרמב"ן, תדעו לכם, זה, המקדש הוא לא רק המקור של הנוכחות האלוקית בעולם, גם השפע האלוקי, שהוא גם כן מגיע מהנוכחות האלוקית בעולם, גם הוא, מקורו במקדש, אבל יש לו כלי אחר שהוא משפיע את השפע. הכלי שמשפיע את השפע האלוקי בעולם, השפע, השפע הגשמי מכוחו של, ה, של הקדוש ברוך הוא, מכוחה של הופעת המלכות האלוקית בעולם, זה השולחן. עכשיו בבריאת העולם היה רגע אחד של בריאת יש מאין. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זהו. מאותו רגע והלאה העולם נברא יש מיש. מי זאת אומרת, כדי שה... שפע אלוקי יופיע, יופיע בעולם צריך איזה שורש במציאות. וכך מסביר הרמב"ן כי ברכת השם מאת היות העולם לא נברא יש מאין, אבל עולם כמנהגו נוהג. נכתיב וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ומכאן ואילך העולם זורם, העולם נוסע. אבל כאשר יש שם שורש דבר, תחול עליו הברכה ותוסיף בו. כאשר אמר אלישע הגידי לי מה יש לך בבית, אלישע רוצה לתת שפע לאישה השונמית, לא, לאישה, אז הוא צריך משהו, הוא צריך אסוך שמן, מהסוך שמן הזה יכול לצאת מפעל שלם, אבל צריך משהו כדי שהבריאה, אה, אה, כדי שתהיה ברכה, כדי שיהיה שפע וריבוי בעולם הזה. במילים אחרות, העולם מתפשט, העולם מתרחב, אבל יש בעולם הזה מניעות שעוצרות אותו. השפע המקור של השפע בעולם זה בית המקדש, ולכן אנחנו צריכים לשים איזה לחם. מכוח הלחם הזה שתמיד נמצא במקדש, מכוח הלחם הזה אפשר, אפשר להגיע לאין סוף, של שפע אה, במציאות. דרכו של הטבע להתפשט, אבל דרכם של בני אדם לחטוא וממילא לצמצם את היכולת של הטבע להתפשט. לדברים האלה של הרמב"ן יש גם אה, אה, תוצר במנהגים שלנו. אנחנו נוהגים בזמן ברכת המזון להשאיר את הלחם על השולחן ולהוריד את הסכין. כי הלחם, כאשר אנחנו מברכים, הוא מאפשר להתברך. וברך את לחמך. מה זה וברך את לחמך? אתה אוכל קצת, והתוצאה של הקצת הזה היא הרבה. זה הכוונה, וברך את לחמך. אתה זורע, אתה זורע גרגיר, ומהגרגיר הזה יוצאים כמה שיבולים. זה לברך את הלחם. אלא מה? שהטבע הוא גם מאפשר את הריבוי, אבל הוא גם מצמצם. אבל ההופעה האלוקית שבטבע היא הדבר המרחיב. הסכין הוא הדבר המצמצם. ולכן בעת הברכה אנחנו משאירים את הלחם ומורידים את הסכין. כדי שיהיה שפע ולא יהיה את הסכין שיצמצם את, ה... את השפע האלוקי. עוד נקודה קטנה בתחילת הפרשה, אני חוזר קצת, קצת אחורה. שמן למאור, בשמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים. יש פה איזה קושי. קודם כל, מה ההבדל בין בשמים לבין סמים? זה בסין וזה בסמך, זה אותה מילה, זה לא אותה מילה. ודבר שני, בשמים לשמן המשחה, בואו נקרא את כל הפסוק, שמן למאור, בשמים לשמן המשחה. והיה חסר פה איזה מילה, לקטור את הסמים. אז יש כמה דרכים איך לקרוא את זה. דרך אחת, בשמים לשמן המשחה, ובשמים לקטורת הסמים. זה גישה פרשנית שהיא נקראת אה, מושך עצמו ואחר עמו. דרך אחרת לקרוא את זה, בשמים לשמן המשחה, ולקטורת, מה תביא לקטורת? את? את הסמים. נחמד, קצת קשה מבחינה דקדוקית, כי היה צריך להיות כתוב, ולקטורת סמים. ככה היה צריך להיות כתוב. הרמב"ן, <clears throat> כותב ככה והוצרכו לכל אלה הסברות כי דעת בעלי הלשון שהסמים הם התרופות כגון הלבונה והחלבנה ובסמים הם הנאכלים שיקראו מסעדים אשר להם בישום ברכן הטוב. סמים זה סוג של תרופה מה שאנחנו קוראים לו היום סמי רפואה ובסמים זה לא בדיוק בושם בושם על הגוף. אולי זה גם בושם ששמים על הגוף, אבל זה יותר דברים שיותר תבלינים שנותנים ארומה לאוכל. זה בשמים לעומת סמים. אבל על דעת רש"י, סמים שם לבשמים. סמים ובשמים זה בעצם אותו דבר. וכך היא כוונת, סין וסמך הרבה פעמים מתחלפות. וכך היא כוונת רב, רבותינו. למשל, מאורסה אירוסין בסמך ובסין. זו אותה מילה. ובכל זאת לפעמים זה כתוב ככה, לפעמים זה כתוב ככה, יכול להיות ששם זה לשון מקרא ולשון חז"ל, אבל סין וסמך הרבה פעמים מתחלפות. וכך היא כוונת רבותינו, מה מיוחד כאן? סין וסמך מתחלפות, זה אנחנו מכירים, אבל למה זה מתחלף באותו פסוק? פעם אחת בסין ופעם אחת בסמך, זה פלא. אז מסביר הרמב"ן, וכך היא כוונת רבותינו במדרש, 11 סמנים נאמרו למשה בסיני, וכן מתרגם אונקלוס בוסמין בשניהם, הנה אונקלוס. תרגם את אותו תרגום גם על בשמים וגם על סמים והוא הנכון בכתוב הזה זאת אומרת בשמים לשמן המשכה ובשמים את הסמים אבל בעבור ששינה כתוב בלשון אז למה בכל זאת פה זה בסין ופה זה בסמך ייתכן שנאמר כי החשובים שבבעלי הריח והבושם נקראים בשמים ועניינו המובחרים והידועים בסמים. זאת אומרת מה זה בושם או Eh, בשמים לשמן המשחה, בו סמים, זה מין מילה, מילה מורכבת, בו סמים, זה נקרא בשמים, אז הסמים המובחרים הם בשמים, בשמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים, אבל בעצם הכל אותו דבר ומוכיח הרמב"ן שחלק מהדברים שהיו בקטורת היו גם בשמן המשחה, כלומר אנחנו רואים שבשמים וסמים זה בעצם eh, אותה מילה, אז זה וורד נחמד על סין וסמך. שבת שלום.